Happy Daylight Warriors, Zohar Balak, verse 49. Vei tema veha bechama duchte ikere malach, vela tele mezan almin, ועוד בשמד דה לזן עלמין, אלא בשמד אדוני, הכי ובדי, קד שליח מגו אבא ואימא, יקרא מלאך, וכיוון דשערי על דוכתין, על תרן קרובין, אדוני שמה. Verse 50. למשה קד התחזה לה בקדמתה, יקרא מלאך, ליעקב לה התחזה הכי, אלא בדוגמה, דכתיב ורחל באה, דד יוקנה דרחל אחורה. דכתיב כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע וגומר, רחל מבכה על בניה, ורחל באה סתם, האם הצון דרגין דילה, אשר לאבי הוודאי, וחולהו את מנון, והתפקדון בידהה. כי רואה היא, איהי מנהגה לון, והתפקדה עליהו. Verse 51. ואחי במשה כתיב, וירא מלאך אדוני אליו בלבת אש, ואי תמה יתיר הוא שבחה דאברהם, דלה כתיב במלאך, אלא וירא אליו אדוני באלוני ממרה וגומר, התם באברהם, התחזה לאדוני, באלף דלת, בגין דבהו זמנה קביל ברית, ומה דהבה התכסה עד כען מיני, התחזה לריבון ושליט, והכי התחזה דהה כדן בהו דרגה, התקשר ולה יתיר, ובגין כך, בשמד אדון ריבון עלה. Verse 52. אבל משה דלה הווה בפירודה, דכתיב משה משה, דלה פסקה טעמה, כמה דכתיב אברהם אברהם, דפסקה טעמה, בגין דהשתה שלים, מדלה הווה מקדמת דנה, פרישו את בן אברהם דהשתה, לאברהם דקדמתה, אבל משה מיד דהתייליד, אספקלריה דנהרה הוות עימה. דכתיב ותראה אותו כי טוב הוא, וכתיב ויר אלוהים את האור כי טוב. משה מיד התקשר בדרגה דילה, ובגין כך משה משה, ולה הפסיק טעמה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.